עכשיו, כי הממון והשירות זה בחינת ביצבון תוכלנה. מה זאת אומרת ביצבון תוכלנה? זה לא נכון שכל החיצונים עושים... זה נכון, גם נכון, אז מה? אבל יש לזה גם עלות של סבל, של תלות. יש בזה המון היבטים, תכף נדבר על עוד היבטים. בסדר, נסביר למה... תכף נסביר למה מפגש הזה עולה כסף. בסדר? גם נסביר, כי גם החשמל הזה עולה כסף. זו שאלה אחרת. בכל מקרה... שמפסיד את החיות, אין דבר שגורם לאדם לקצר את החיים שלו, כמו הדאגה והעצבות. והממון והשירות זה מרבה דאגה ועצבות, ולכן זה מפסיד ומחלה ימיו. ויש פה ארוך, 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 בתורה כ"ג, אחר כך תפתחו בליקוטי מוהר"ן. ורבי נחמן אומר, כל מי שמדבק את עצמו לתאוות ממון, אז זה הופך אותו להיות בעל חוב, כי אז הם לוקחים הלוואות וכו' וכו'. עכשיו בואו נתקדם בסיפור עכשיו. בעל חוב פנימי גם. רבי נחמן אומר ככה, צריכים להתנסות ולהצטרף בתאווה זו של ממון קודם שזוכים למשא ומתן באמונה. עכשיו, מה זה אומר? אז רבי נחמן פה מסביר שהוא כל מיני דברים. עכשיו בואו נדבר פרקטית. עכשיו, פרקטית, בעולם הזה צריך כסף. למה צריך כסף? כי צריך לאכול ולאכול עלי כסף. בסדר? ואתה גם צריך עוד דברים חוץ מלאכול, גם תרופות, לדוגמה, זה עולה כסף. אפילו למות זה עולה כסף, צריך מצבה. למרות שהפרסומת אומרת שלא צריך כסף, כל אחד זכאי לקבורה בחינם, אבל צריך. אבל אלא מה השאלה? השאלה היא ברמת החוויה של הבן אדם. אם הבן אדם, נגיד, משחק מונופול, הוא צריך שיהיה לו הרבה כסף. אבל הוא יודע שזה משחק מונופול. עכשיו, השאלה היא, האם ביום-יום אתה באמת חווה שהחיים האלה הם רק משחק? יש שני אנשים שקמים בבוקר. יש בן אדם שקם בבוקר, אומר, לא אכפת לי מה יהיה לי, לא אכפת לי אם יקחו לי, לא אכפת לי אם יגנבו לי, לא אכפת לי שלא מפולו, מבחינתי לא אכפת לי שהבית יישרף באש יחד איתי בפנים. ועכשיו, אני הולך לעבוד כדי לחיות, ומשיג את הכסף, אבל לא תלוי בו. כי אתה לא מפחד שלא יהיה לך, כי אתה אומר, לא אכפת לי... שיקרה לי רע, מה שניסיתי להסביר לה קודם, לא אכפת לי לסבול, לא אכפת לי. עכשיו, איך מגיעים לזה, זו שאלה אחרת. אבל יש בן אדם שהוא רואה, הוא קם בבוקר, הוא ישר מפחד, רגע, אני מאחר לעבודה, רגע, מה יקרה? רק שלא יפטרו אותי, רק שלא ישר בי כסף, רק שלא יזרקו אותי מהדירה, רק שלא ימצאו ברחוב. מה אתה מפחד כל כך? מה אתה מפחד? בסוף אתה לא תמצא את עצמך ברחוב, אתה תמצא את עצמך מתחת לאדמה. עם התולעים, מתחת לאדמה ועם בטון מעליך. כאילו שלא תוכל גם לברוח. מה אתה לחיים כל כך? שמו משקולת. כן, לוודא שלא תצא החוצה. נמאס ממך, יאללה, חלה, שים את הבטון שלא יצא החוצה. לא רוצה לראות אותו יותר. זהו, לא מעניין. עכשיו, מה שאני מנסה לומר... לא חשוב על זה בתחילת הנקים. עכשיו יש פה רעיון, שצריך להתבונן בו. עכשיו תקשיבו, בן אדם בנוי ממחשבה, דיבור ומעשה. הדבר הכי ממשי עבור הבן אדם זה מעשה. הוא עשה פעולה, בפועל עשה. עכשיו אם הוא מדבר, זה גם ממשי, ואם הוא חושב, זה פחות ממשי. יש בן אדם אומר, חשבתי לנסוע לים, יש בן אדם אומר, התקשרתי למישהו, אתה רוצה לנסוע לים, יש בן אדם אומר, נסעתי לים. מה הכי ממשי? נסעתי לים, זה הייתי בים, אתה מרגיש את הים הרבה יותר מחשבתי לנסוע לים. למרות שיש אנשים שזה יכול להיות הפוך, אומר, נסעתי לים, אבל לא ידעתי שאני בים, אז לא אכפת לי שהייתי בים, כאילו המחשבה זה העיקר. עכשיו, בכל מקרה, מה שאני מנסה לומר, שלגבי סיפור הכסף, ברמה הפרקטית, הבן אדם לא רק חושב שהוא רוצה כסף, לא רק אומר שהוא רוצה כסף, אלא הוא כל יום, 8 שעות ביום, עושה פעולות כדי להשיג את הכסף. זאת אומרת בעצם שהאדם מפמפם לעצמו בראש, 8 שעות ביום, ברמה מאוד מוחשית, אם לא יהיה לי כסף, זה רע. אם אני אהיה חולה, זה רע. אם אני אהיה זה, זה רע. עכשיו, ואז הבן אדם שוטף לעצמו את המוח שזה רע. ברמה המעשית. זאת אומרת, הוא לא רק אומר אני חושב שכסף זה טוב, הוא גם הולך ועושה פעולות. ואם הוא חולה והוא בא לעבודה, הוא בעצם משכנע את עצמו עוד יותר. אפילו אם אני חולה, אני עובד כי אוי ואבוי אם לא יהיה לי כסף. עכשיו, מה אני בעצם מנסה לומר? שבן אדם ברמה... זה כבר אובססיה. השעת חולה, את לא הולכת לעבוד? מה אתה אומר? שעת חולה. אוקיי.
אם אמרו נשאר פה בטיפונת, אני הולך לה. בסדר, עכשיו אנחנו יודעים למה יש מיתון במשק. מתן הוא הכי טוב שלו. אומרים שהמצב הוא מצוין. השאלה למי, אתה יודע. תראי, תראי, כשמישהו מפסיד את הכסף, זה אומר שמישהו אחר קיבל אותו מצב השני, נכון? למרות שזה לא כל כך נכון. זה השיטה שהייתה באנגליה, מישהו אחד עובד, ומשלם על מישהו אחר שמקבל אבטלה. טוב, עכשיו, מה אני שאני מנסה לומר ברמה הפרקטית, זה שבן אדם מול עצמו, צריך לבדוק מול עצמו, אתה שומע גם אתה? אני שומע. בן אדם צריך לבדוק מול עצמו, לבדוק, ליצור איזון בתוכו לתשוקה שלו לדברים חיצוניים שמתבטאת בתשוקה לכסף. עכשיו, איך אתה יוצר את האיזון הזה? על ידי שאתה יוצר קונטרסט, אני נותן דרך. אפשר להגיד, לזרוק את הדרך לפח. אני נותן כרעיון. על ידי שאתה יוצר דרך, ולפני שאני אתן את הדרך, אני אתן עוד מחשבה. אחד מהסיבות שאנשים לא מצליחים להרוויח כסף, זה כי הם מאוד רוצים כסף. מה זאת אומרת? הוא לא מצליח להרוויח כסף, כי הוא לא מוכן להסתכן ולהשקיע. ולמה הוא לא מוכן להסתכן ולהשקיע? כי הוא מפחד לאבד. נכון, זאת אומרת, כדי להצליח בעסקים, אתה גם צריך להיות מוכן להפסיד כסף, כי אם אתה לא מוכן להפסיד, אתה גם לא יכול להרוויח, כי אתה צריך להשקיע השקעה בשביל לקחת סיכון, וסיכון יביא לך את התשואה. אבל אם אתה כל כך מפחד שלא יהיה לך, אתה לא מוכן לשים, אתה לא מוכן להשקיע, ואז אתה לא מצליח. עכשיו, אני נותן עצה, איך בן אדם יכול ליצור קיזוז של שני הדברים. בן אדם כל בוקר הולך לעבוד, אלא אם כן הוא חולה, אוקיי, אפילו טיפה, אוקיי? וכשהוא הולך לעבוד, והוא גם בודק את התלוש משכורת, והוא גם בודק את הבנק, הוא עושה פעולות שנובעות מהתפיסה שאומרת שאני רוצה שיהיה לי כסף. עכשיו, כסף, יש שלוש דרכים להסתכל עליו. יש אני רוצה שיהיה לי כסף, יש לא אכפת לי אם יהיה לי כסף, ויש אני רוצה שלא יהיה לי כסף. יש אני רוצה שיהיה לי, יש אני רוצה שלא יהיה לי, ויש לא אכפת לי. עכשיו, רבי נחמן, לדוגמה, בספר שלו אמר, רק על דבר אחד, תקלטו משהו, כל הספר הזה, כל הספרים, יש רק דבר אחד שאומר לשנוא אותו. על שום דבר הוא לא אמר לשנוא אותו, שום דבר, בשום סעיף לא כתוב, תשנא מישהו, זה. רק על דבר אחד, אמר, שישנא את הממון בתכלית השנאה. אתה צריך להגיע למצב, הוא לא אמר, זה אני אמרתי. זה אני אמרתי. אני החלפתי את המילה כסף לזה, כי זה אותו דבר, זה הקדמות. כי רבי נחמן, ואני אקריא לכם את זה כתוב, יש תורה שנקראת משרד הסכינה, שרבי נחמן אומר שהכסף הוא בחינת הקדמות, ומי שנמאס לו מהקדמות, ומי שכאילו רוצה להתקדם קדימה בחיים, ברמה הרוחנית, הוא צריך בעצם לשנוא את ההקדמות, ולשנוא את ההקדמות זה בעצם אומר, אני לא מוצא עכשיו איפה זה כתוב, זה בתורה משרד הסכינה, לא יודע איפה היא נמצאת. משרד במה? הנה, בתורה למד. משרד הסכינה, ארוגת הסכינים. יש פה פרק של נקרא ארוגת הסכינים, זה בחלק א' בתורה למד, ורבי נחמן אומר, איך אפשר לזכות, תסתכלו, ולבוא לשכל התחתון הזה, אי אפשר, כי אם על ידי שונא בצע, שישנא את הממון בתכלית השנאה, לא סתם ישנא את הממון, בתכלית השנאה, שלא יש שום דבר בעולם שאתה שונא יותר מכסף. אז איך אפשר לעבוד? אז איך אפשר להתקיים? המטרה שלנו זה לגרום לך לא להתקיים, עוד לא הבנת? איך הוא התקיים? מה אכפת לך איך הוא התקיים? אנחנו מדברים עליך. גם הוא הלך לכתוב את זין ולמכור אותם ולהביא כסף להימנן משהו אחר. איפה? אתה ראית אותו? אני מתאר לך ממה הייתה באותה תקופה. אז לא היה מלון של כסף של הדבר. אני אסביר לך, עכשיו תקשיב. קודם כל במקרה רבי נחמן לא הלך לכתוב את זין. במקרה? נכון, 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 קצבת ביטוח לאומי. לא, אבל תקשיבו, תקשיבו, אבל אני רוצה להגיד משהו. בן אדם כדי ליצור אצלו איזון, לדוגמה, הוא יכול לעשות את זה ברמה המעשית. נגיד שאתה מקבל כסף, תיתן ממנו. עכשיו, יש פה שני כיוונים. יש, אם אתה רק שונא כסף, אז אתה לא תלך לעבוד. אם אתה לא אוהב ולא שונא, אתה גם לא תלך לעבוד. אתה גם לא תתפטר. לא, בוא נגיד לך, אם אתה שונא את הכסף, אתה גם לא תלך לעבוד וגם תתפטר. אם אתה לא אוהב, אם לא אכפת לך, אז אם אתה כבר עובד, אתה תישאר לעבוד, ואם אתה לא עובד, אתה לא תחפש עבודה. אם אתה אוהב כסף, אז אם אתה לא עובד, אתה תלך לעבוד, ואם ירצו לפטר אותך, אתה תמצא עבודה חדשה, או תרצה שלא יפטרו אותך. זאת אומרת, יש פה שלושה כיוונים. עכשיו, הבן אדם משקיע את כל מרצו, בכיוון שאומר, אני רוצה כסף ושלא יפטרו אותי. זה המיינסטרים שלו. כאילו, זה כאילו, חוץ מלחיות, הוא צריך כסף כדי לחיות, לחיות כדי בשביל הכסף, כסף בשביל לחיות, אני רוצה להיות בריא כדי לעבוד, כדי שאני אוכל להיות בריא, וזה לופ כזה שחזור. מה שאתה עושה? אז אתה לא עובד בשביל הכסף, סבבה.
השאלה אם בהנחה שהוא לוקחים לך את המשכורת, השאלה אם הוא לוקחים לך את המשכורת, אם היא נשארת לעבוד שם. זאת שאלה מאוד מעניינת. כשהיא לא אומרת, היא לא הולכת לעבודה, כי לא פחד שלה לכסף, כי היא פחד שיחסו עליה, שבוס לה יחס עליה. אה, לא יודע, ולמה את פחדת שהוא יחס עליה, כדי שלא יפטר אותך? לא, שלא יעבוד. ואז לא יחס. לא, זה כשאתה יחס. תקשיבו, בכל מקרה, מה שאני בא לומר זה כזה דבר. אם בן אדם לא יעבוד, רגע, אם בן אדם... יש משהו שבן אדם תלוי ביותר מכסף, אתם יודעים מה זה? לאכול. ואנשים אוכלים כל כמה שעות. לכן מסקנה, צריך להפסיק לאכול. לא, אז בוא אני אסביר את הכוונה. אני אסביר לך את הכוונה, תקשיב רגע, גם לאכול, אתה תלוי בזה. אז אולי תפסיק לאכול? יש אנשים שיכולים לא לעבוד, יש להם מספיק כסף שלא לעבוד, לא יכולים ללכת לעבודה. יש את אלה שהולכים, הם הולכים לעבודה, הם רוצים עוד כסף. אני לא, אני מסכים ולא מסכים. אותם אלה שהולכים לעבוד ולא חסר להם כסף. מה לדוגמה הם עובדים? לא, אם נגיד, הם עובדים בשכר. אבל אם הייתי אומר לו, תגיד לי, אתה מוכן למכור את המוצרים שלך בחצי הכסף? בכל מקרה לא חשוב לך. לא, לא, לא. אבל לא חסר לך. הוא לא עובד רק בגלל שמשעמם לו, הוא עובד כי הוא גם רוצה שיהיה לו יותר. נכון, אבל זה לא... אני אמרתי שזה רק... אני רוצה להגיד משהו לגמרי. זאת אומרת שאף אחד לא מספיק. משהו קטן להגיד, אני קשר את זה. תכל'ס, זה מספיק? יש לו מיליארד, מספיק? מחיר לא יספיק. אם יש לו מיליארד ואומרים לא, תן לי מיליון, הוא אומר כך, למה אכפת לך מיליון פחות? מה מפריע לך? לא מספיק. לא, שלא יהיה לי מיליון פחות. למה אכפת לך מיליון פחות? מה אתה עושה? זה ספורט. לא, כי הוא מפחד. הוא מפחד כי הוא כל כך התאמץ בשביל זה, שהוא מרגיש שזה האלוהים שלו. הוא מרגיש את מקור הכוח שלו משם. הוא שווה, את לדוגמה לא רצית שגידו לך שאתה טיפשה, והוא לא רוצה שגידו לו שאין לו כסף. כי מבחינתו זה, זה אומר שהוא שווה, זה הדבר. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, רגע, אני מנסה לומר, בהקשר הזה. מסר, כן, בהקשר הזה. אני חושב שכל העניין הזה של הממון, בכלל כל מה שקשור למילוי הרצון, כל דבר שמלא את הרצון. לא, אבל הממון לא נכון. לא בדיוק, לא בדיוק. נסביר לך למה. נסביר לך למה. כי הממון ברובריקה הוא הקדמה למילוי רצון. הוא אפילו לא מילוי רצון. הוא רק משרת את זה שאתה מלא את הרצון בדבר אחר. בסופו של דבר, כקבוצה, בסופו של דבר, כל דבר, אתה יכול להתייחס לממון ככסף. אני מסכים לך, אבל תבנת מה אני אמרתי. אמרתי שהתשוקה לאהבה היא פחות גרועה מהתשוקה לכסף, כי את הכסף אתה רוצה בשביל האהבה. התשוקה לאוכל היא פחות גרועה מהתשוקה לכסף, כי התשוקה לאוכל, אני אוכל בסוף, אני צריך לאכול, אבל כסף אתה לא צריך אותו, אתה צריך אותו בשביל. אתה לא עושה עם הכסף שום דבר מלבד זה שאתה רוכש בדברים אחרים. כן, אני רבין, אבל... איך תבטר על הרצון? איך תבטר על הרצון אם לא ויתרת על הכסף? זה הקדמה, בהקשר הזה. אני מבין, אבל לפי מה ש... על הרצון לכסף. אני מבין, לפי מה ש... אני מבין, חפות, אחרי אני מבין. שגם מבחינתי, כל עוד יש איזה משהו למלות, זה עדיין ממון מבחינתי. אני מסכים איתך. אתה עדיין תלוי, נכון, נכון. אבל אני מחדד שכסף... או הקליפה חיצונית, ביותר. נגיד, לדוגמה, לדוגמה, כן. אחד מהם עכשיו... מה האמת שוכל להתברר שצריך כסף? צריך כסף לבוא לפה, צריך כסף לנסוע לפה. השאלה היא בפוקוס שלך, אני רוצה את הכסף או אני רוצה את מה שהכסף הביא לי? זאת השאלה. לדוגמה. אבל בוא נדבר, עכשיו על איך יוצרים איזון בין שני דברים שונים. נגיד בן אדם שרואה שהוא יותר מדי אובססיבי לאוכל, יותר מדי, אז מה שצריך לעשות זה לעשות איזון. עכשיו, מה זה נגיד אומר לגבי הכסף? עכשיו, אם בן אדם לא יעבוד בכלל, העולם לא יתקיים. יפסיק לעבוד, יפסיק לאכול, יפסיק זה, נגמר העולם. בסדר, זה לא לעניין. אם כולם יעבדו כל היום, זה גם לא לעניין, כי מי יהנה ממה שמייצרים? גם לא טוב. עכשיו, צריך את האיזון, אבל לכן מה אני אומר? אני אומר שצריך גם וגם. גם תעשה פעולות כדי להשיג כסף, דהיינו פעולות שנובעות מהמחשבה שאומרת, אני רוצה כסף, כסף זה טוב. גם תעשה פעולות שנובעות מהמחשבה שאומרת, לא אכפת לי מי יהיה לי כסף או לא. וגם תעשה פעולות במחשבה שאומרת, אני רוצה שלא יהיה לי כסף. כי אם אתה שונא את הכסף, יש לזה גם יתרון, שאתה לא מפחד שהוא ילך, שיקחו לך אותו. נאמר, יש חיסרון ויתרון, בכל דבר, יהיה לך פחות, אבל לא תפחד שיקחו לך. זאת אומרת, בן אדם צריך לקחת את כל את הפעולות שלו ביום, נגיד אתה ער 24 שעות ביום, ולבדוק כמה שעות מתוך 24 שעות ביום האלה, כמה שעות פעלתי מתוך אני רוצה כסף, כמה שעות פעלתי מתוך אני לא רוצה כסף, וכמה שעות פעלתי מתוך אני רוצה שלא יהיה לי כסף. אבל לרצות שלא יהיה לי כסף... איך זה מתבטא? זה פעולה שצריך לעשות, אבל... לא?
אם אני נותנת 5 שקלים ואני יודעת שיש לי 5 שקלים לתת עדיין, זה לא פעולה. לא, זה בעיתון. אם אני רוצה לפעול מתוך שלא יהיה לי כסף, אני צריכה לבדוק בחשבון בנק באינטרנט כמה כסף אני לא יכולה לרשות לעצמי להוציא, ואז להוציא אותו. גם לדוגמה, גם נכון, גם נכון. אבל אז כאילו... גם נכון, אפילו על עצמך, אפילו על עצמך. לא, לא, תקשיב, יש פה 2 איזונים, לא, לא. אם המטרה היא להיות עשיר, אז כל מה שאני אומר עכשיו זה לא פרקטי, כי... זה דוב, כי אם התכלית היא שיהיה לך כמה שיותר כסף, אז מה שאני אומר עכשיו זה נוגד את התכלית הזאת, זה לא מאוזן. אבל אני לא מגדיר כמטרה שיהיה לך כמה שיותר כסף, זה לא המטרה. המטרה היא שתהיה מאוזן מבחינה רגשית ביחס לכסף, זה המטרה. וכדי שתהיה מאוזן מבחינה רגשית ביחס לכסף, אתה צריך גם לבטא אני רוצה אותו, גם לבטא אני לא רוצה אותו, וגם לבטא לא אכפת לי מי אלה לא יהיה לי. אז איך? על ידי פעולה בפועל, על ידי פעולה בפועל. אפילו על עצמך. לדוגמה, בן אדם שחוסך כסף עבור עצמו, נגיד, וגם כן לא כל כך טוב. מה אתה מפחד? תהנה ממנו, מה יש לך? אז לא יהיה לך, אז תמות מחר, מה אכפת לך? הרי מה בן אדם אומר? אני חוסך... מה בן אדם אומר? אני חוסך כדי שבעתיד יהיה לי. זאת אומרת, הוא דפוק, אז תהנה כבר היום. זאת אומרת, אני מעדיף שהיום לא יהיה לי כדי שמחר יהיה לי. מה עדיף? שיהיה לך היום, מה אכפת לך מה יהיה לך מחר? בכל מקרה צריכים לעשות קצת מקרים... למה? אם היום אתה רעב, אם אתה רעב היום, אתה אומר, לא, אני לא אוכל היום, אני אשאר רעב היום כדי שיהיה לי מה לאכול מחר. מה, אתה משוגע? אתה רעב היום, תאכל היום. לא, זה לא. זה לא. זה לא. זה לא. זה לא. אתה יודעת מה פירוש שאני שם לחסוך? אני רוצה את הדבר, ואני לא קונה אותו כדי שמחר יהיה לי למשהו אחר שאני רוצה. אני יכולה לחול? כי את רוצה שמחר יהיה לך כסף לסטייק נוסף. בסדר, נו, אז מה עדיף? יש מצבים הרי שאתה צריך להגן לעצמך בעתיד. נכון, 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 אתה צריך להגן. מי ישאיר כסף ליורשים, נכון? מה הילדים יאכלו? אולי ילדים עמוד... תקשיבי, אני מנסה לתת פרספקטיבות. אין בזה מוחלט, זה לא שכל חיסכון הוא רע. אני אומר, באיזונים, כי לפעמים בן אדם כל כך מפחד שלא יהיה לו, שהוא גם לא חי היום. עכשיו, כולם ככה, השאלה באה במינון. עד כמה אתה מפחד, עד כמה אתה סובל היום כדי לא לסבול מחר? אתה טיפש. כאילו מה, אתה סובל היום כדי לא לסבול מחר? תראו, תכלס, ברמת הרציונל, נגיד לדוגמה לחסוך לפנסיה, נגיד לחסוך לפנסיה, זה פעולה לא הגיונית. כאילו, אם את יש לך ונשאר לפנסיה, אני מבין, אבל לחסוך לפנסיה, מה, אתה משוגע? עדיף שלא יהיה לך ושתמות קודם, ולפחות חיית טוב צעיר, מאשר שגם שהיית צעיר עבדת קשה, גם לא נהנית, ועכשיו כשנשאר הכסף זה רק לתרופות. הרי מה תעשה עם הכסף אחרי גיל 65? לא הרבה יותר מאשר תרופות. 67. מה אתה עושה? לא נכון. אז מה, תלך למועדון עם הקשישים? בן פסח. אין בו לציר. אין בו לציר. תחומה של פסח. הם עוד יותר נוסעים לחול, אני לא יודע אם זה סוד המאושרים. אם הם עוד יותר נוסעים לחול, זה אומר שפעם לא... אז תקשיבי, מתי אתה יותר נהנה בחול? מה הם נסעו? יותר? לא, אבל תגיד... הם פעמים, זה עכשיו נוסעים 5 פעמים. אבל זה, אני אבל אומר בהיגיון, מה עדיף? עדיף להיות צעיר בחול? רגע, נגיד שהם נוסעים לחול. לא הם עושים בחול, יש להם שיניים לאכול במסעדה. עדיף שתהיה צעיר, עדיף שתהיה צעיר שתהיה בחול, ולפחות נהנית מהכסף, ועד טיפה דמך האחרונה. אני חושב שאני צריך לנו להילה לו בכסף עצמה, לא, לא, תקשיבי, תתרכזי. מי שהיה לו כשהוא צעיר, ונשאר לו כשהוא מבוגר, אני לא נגד, אני מדבר על אלה שהוא רוצה ליהנות, והוא לא נהנה בשביל לך. אבל הם גם חסכו, וגם נהנו, וגם עכשיו נהנים עוד פעם, אז מה הבעיה? קודם כל אין בעיה. אם הם גם נהנו כשגם... רגע. סבבה? חסכו או נשאר? אני לא... קודם כל אין שום בעיה. בן אדם זכותו לקחת ואת כל הכסף לשים מתחת לבלטות ורק לפני המוות להשתמש. זה גם זכותו. כל זכותו. אני מדבר על... אני נותן כיווני מחשבה שאחר כך בן אדם רואה איפה זה, איפה זה בעיה. אז אני אומר, דבר ראשון לדוגמה, תבזבז עבור עצמך. נגיד, מה אתה כל כך פרנואיד? אז מקסימום תמות קודם. מצבה יהיה כתוב תאריך יותר מוקדם. כאילו, מה הסיפור? אז נגיד מישהו אמר לי, אתה יודע שתהיה מבוגר וזה וזה, לא יהיה לך כסף לתרופות. עכשיו, אמרתי לו, אתה רואה, זה... והוא אומר לי, זה כשהוא לוקח, הוא אומר, תורה, אני לפחות לוקח תרופות. כשאמרתי לו, אבל אתה אומר, אבל אני לא כזה מאוד. אמרתי לו, זאת הסיבה שאני לא חוסך, כי אני לא רוצה כסף לתרופות, אני לא רוצה להגיע למצב שלך. אני רוצה שכשאני יכול, שאני אמות, וזהו.
לאריה יש לו כסף לתרופות, חולה, מת, סגור עניין, זהו. אנשים שמתמצמים על עצמם, היום יום, לא קונים לעצמם, שכולם הולכים לאיזה בית קפה ולא קונים לעצמם, ונשלים חתיכת פוסטי, כי לא רוצים לבזבז את הכסף, לא שלא רוצים לאכול. אז זה אנשים שיש להם בעיה, זאת המסיעה. אבל זה נובע לפחד. לא נכון מה שאת אומרת. זה החיסכון. רגע, רגע, זה רק לא נכון. אולי אין לך בעיה, אולי אין לך בעיה. סליחה שאני זה אוקיי. תעבירי את זה דרכי. בוא נתנח אותי לדוגמה, אוקיי? אוקיי? אני גידלתי על זה בד, אוקיי, גרתי באנגליה. גרתי בלי מזונות, בלי כלום, אז בי, לא משנה, לא נכנס לזה. הייתי צריכה, ולא אומרת פורטפו, אני בדת בתעופה, לא חשוב, חייתי את זה, נסעתי לחוץ על דרך העבודה וזה, אבל הייתי צריכה, ועד היום, אני צריכה לחשוב, אם אני אוכלת בבית, אוקיי, מזמינים אותי, או שאני מזמינה אנשים, או שאני הרבה פעמים יושבת על כוס קפה, נהנית עם חברה, ולא מזמינה לאכול. אבל היא לא דיברה על זה, היא דיברה על בן אדם שרוצה. לא, היא לא דופן כלי, בן אדם שרוצה. למה חברה שמדברים עלייך? רגע, אנחנו קודם דיברנו על זה. יכול להרשות לעצמו? רגע, למה מסכן? אמרתי שיכול להרשות לעצמו. טוב, בואו נמשיך, חברים, בואו נמשיך. אני עכשיו נותן לך את השיטה שנתת לה קודם, פשוט תבדקים, זה באמת ככה או לא. זה באמת ככה. לא משנה, אנחנו מדברים על הקווי חשיבה. עכשיו דבר נוסף, יש בעולם נושא של חברים. לפי מה, מי מחליט שיש נפרדות, תגיד לי. את יכולה בבקשה, להגיד להם לא להפריע? זה בהפסקות קורה. אחרת תהיה פה ברדק. טוב, עכשיו בוא ניתן עוד דבר. בעולם שלנו יש נתינה וקבלה, נכון? רצון להשפיע, רצון לתת. עכשיו אם בן אדם יהיה רק ברצון לתת, רק בלתת, לתת, לתת, מהר מאוד הוא ימות. למה? כי תכלס, גם כשאתה אוכל ארוחת בוקר, זה על חשבונו של מישהו אחר. תן את זה למישהו אחר, למה אתה אוכל? תהיה רק ברצון להשפיע. אל תיקח לך עצמך כלום. גם כשאתה נושם אוויר, זה חמצן. זה חמצן, אתה גוזל חמצן לצ'ובים חיים אחרים, אל תנשום. סטופ, אל תנשום, תעמוד. תיק תק תמיד. עכשיו, מצד שני, אם בן אדם רק יהיה ברצון לקחת, זה גם כן לא יהיה קיום לעולם. כאילו, אם כולם יהיו בלתת, או כולם בלקבל, זה גם כן לא עשה שום דבר. עכשיו, הרמב"ם אבל צריך לאזן את שני הדברים. סדר, אבל אני אומר עכשיו, נגיד לדוגמה, עכשיו, מה זה אומר? נגיד שאתה לוקח כסף, אתה נותן למישהו. נגיד שאתה קונה מתנה לעצמך, אתה נותן תרומה, אתה משקיע במשהו, לדוגמה. עכשיו, מה זה מייצג? זה מייצג או לא אכפת לי אם יהיה לי, או אני רוצה שלא יהיה לי. זאת אומרת, אם אתה משקיע בעסק, זה נקרא, אני מוכן להסתכן שלא יהיה לי כדי שיהיה לי, אני לא מדבר על זה. אני אומר שאתה נותן למישהו אחר כסף שלא מביא לך תועלת, אז זה לא מבטא אני רוצה שיהיה לי, או שזה מבטא לא אכפת לי אם יהיה לי, או שזה מבטא אני רוצה שלא יהיה לי. כשאתה לוקח כסף, זה מבטא אני רוצה שיהיה לי. כשמביאים לך ואתה אומר, טוב, תשאיר, זה נקרא לא אכפת לי אם יהיה לי. כשאתה נותן, זה מבטא או לא, זה לא נובע מאני רוצה שיהיה לי, זה נובע מאני רוצה שלא יהיה לי, אני רוצה להשתמש בו. אני לא מפחד מזה שלא יהיה לי. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, זה שבן אדם משקיע את המשאבים שלו בשיהיה לי. עכשיו, את מי הוא מאמלל? את עצמו. עכשיו, הוא עושה את עצמו מאושר, כי יהיה לו. אבל את מי הוא מאמלל? את עצמו. כי ברמה הרגשית הוא יוצר תלות בין יהיה לי או לא יהיה לי. הוא בעצם, יש לי, אין לי, יש לי, אין לי. הוא יוצר הפרדה בין יש לי, אין לי. זאת אומרת, הפעולות שלו יוצרות אצלו הפרדה בין יש כסף, אין כסף. יש כסף, אין כסף. עכשיו, את שאלת אותי לדבר רבי נחמן. רבי נחמן נתן פרספקטיבה, כי בספר ליקוטי מוהר"ן, במקומות אחרים, הוא גם דיבר אחרת. פה הוא דיבר גם, כן, כן, טוב, עכשיו, אתה מבוא משם. לא בדקתי שם, אבל נצטרך לבוא. לא, העניין של הסינת, רבי נחמן אמר פה, רבי נחמן אמר פה, באותו מקום, אמר, אתה יכול לעבוד, אבל שזה יהיה באמונה. מה זאת אומרת באמונה? הכוונה שתדע שתאמין באלוהים. מה זאת אומרת באלוהים? תדע שהאושר שלך לא תלוי בזה. והוא אומר, ואיך תגיע לזה? על ידי צדקה. נגיד שאתה עובד ואתה נותן, אז אתה בעצם, כי זה דבר מבוכו. כי אם עבדתי, למה אני נותן? מה זה היגיון יש לתת? אם אני רוצה את הכסף, למה לתת? כאילו, מה היגיון בזה? עבדתי, עבדתי בשביל מה עבדתי? עכשיו, אם אתה כמוה, שאתה נהנה מהעבודה, אז אתה אומר, אני בכלל עובד פה לא רק בשביל הכסף, אלא גם בשביל שאני נהנה. במקרה נתנו לי כסף, עכשיו חלק מן, אני נותן לאחרים. אבל אם אתה עובד רק כי אתה רק יראה לך, רק כי אתה מפחד שאולך כסף, אתה אומר, מה פתאום? אני סבלתי שעה שלמה בשביל הכסף, אז מה פתאום שאני נותן אותו למישהו אחר? אבל הנתינה שלך
היא גם מאלצת אותך להגיע למצב שאתה נהנה מעצם העבודה. כי רק אם אתה, רק אם הכסף הגיע אליך כדרך אגב, רק אז אתה מסוגל לתת אותו. אבל אם אתה סבלת בשבילו, זאת אומרת, אז אתה לא מוכן לתת אותו, אבל סבלת בשבילו. מה שאני מנסה לומר, אבל אני רוצה לחדל, כי אני קודם חידדתי את זה, יש דרגות, מחשבה, דיבור ומעשה. עכשיו, הבן אדם קורא ספר, למה לא חשוב שיהיה לך, למה לא חשוב שיהיה לך כסף, נגיד ספר שקט נפשי אמיתי, שמסביר לא משנה יהיה או לא יהיה, אבל זה ברמת המחשבה. אבל ברמת הפעולה הוא עובד כדי שיהיה. זאת אומרת, מה יותר מוחשי אצל הבן אדם? מה שהוא קורא או מה שהוא עושה? מה שהוא עושה. כי אם אתה בפועל עושה פעולות, אתה נותן תוקף למחשבה שאומרת, אני רוצה שיהיה לי. ואם אתה קורא ספר שאומר, לא משנה אם יהיה לו, לא יהיה לי, אז זה נשאר ברמת התיאוריה. ולכן, כדי להעביר את זה לרמת המוחשי, צריך ליצור איזון ברמת הביצוע. זאת אומרת, אם התאמצת שיהיה, אז עכשיו, כמו לדוגמה, נגיד, אם אתה חולה, אל תלך לעבוד, שזה נגיד נובע מהמקום של לא אכפת לי מי יהיה לי או לא יהיה לי, או אפילו תיתן, ואז זה נובע מהמקום של אני רוצה אפילו שלא יהיה לי, אני בכלל שונא את הכסף הזה. או מתוך מקום של אני לא מפחד שלא יהיה לי, הנה כך, לא מפחד שלא יהיה לי, או מתוך מקום אני בכלל עובד כי אני נהנה, לא בשביל הכסף, לדוגמה, ולכן אתה יכול לתת. מה שאני מנסה לומר, להעביר פה מסר פשוט, הבן אדם עושה פעולות במדרג בין מחשבה, דיבור ומעשה. עכשיו, כשאתה עושה משהו, אתה נותן לו הרבה יותר תוקף מאשר אם אתה רק חושב עליו. לכן, אם אתה רק חושב שלא אכפת לך אם יהיה לך כסף או לא, אבל אתה עושה הרבה מאוד דברים כדי שיהיה לך, אז זה לא משנה מה חשבת, משנה מה עשית. ולכן צריך, זה כמו מישהו, נגיד, אומר, אני אוהב אותך, אבל בפועל הוא עושה אחרת. מה זה עזר? עכשיו אני מחדד. אם המטרה היא שתהיה כמה שיותר עשיר, אז מה שאני אומר, זה לא נכון. כי אני בעצם מסביר איך לבטא ברמה המעשית את הרצון לא להיות עשיר. אבל אם המטרה, אם אנחנו מגדירים כמטרה, זה איך להיות מאושר, דיין הוא איך להגיע למצב שלא תהיה תלות רגשית בכסף, אז אתה צריך לדעת שכשאתה עושה פעולות כדי להשיג דברים חיצוניים, אתה בעצם מחזק אצלך את התלות הרגשית שלך בדבר, ולכן אתה צריך לקזז את זה עם פעולות מנוגדות. זה הסיפור. עכשיו, כנ"ל, נגיד לגבי אוכל, אם אתה מרגיש שאתה יותר מדי אובססיבי לאוכל, אז לא מספיק שתקרא ספר או שתאמין שאתה לא אובססיבי. אם אתה לא אובססיבי, אז גם תאכל פחות. נגיד. יש בזה דרגות. עכשיו, יש בזה המון התבוננויות, אבל אני מנסה לומר שכל בן אדם יבדוק מה המטרה שלי הכי חשובה. המטרה שלי הכי חשובה זה שיהיה ירושה מאוד גדולה לילדים, או המטרה מאוד חשובה שאני אחיה כמה שיותר זמן, שזה מטרה לגיטימית, או המטרה שלי להיות באיזון רגשי. עכשיו, אם אתה באיזון רגשי, תבדוק איפה אתה נותן יותר תוקף, האם אתה נותן ברמה המעשית יותר תוקף לי אני רוצה שיהיה לי, או לי אני רוצה שלא יהיה לי, או ללא אכפת לי מי אלה לא יהיה לי. ואז שבן אדם ייצור את האיזון. שקודם אמרת שתגיד למה בעצם משלמים לבוא לפה, זה מאותו מקום? אני אענה לך. אם אני נגיד, לדוגמה, אם נגיד זה לא יהיה לי כסף, אז לא יהיה אוכל, ואז לא יהיה מפגש. לך לא יהיה כסף? כן. לא, אם אני לא יוכל נגיד לאכול, לדוגמה, עכשיו, זה דבר אחד, זה הסיבה הראשונה. עכשיו יש עוד סיבה. עכשיו יש עוד סיבה. גם אם היה לי אין סוף, נגיד, עדיין היית צריכה לשלם. למה? נסביר לך. זה להגיע לפה. לא, מה? זה להגיע לפה. בשביל לקבל. לא. זה שכר ו... כן, לא, אבל זה מסיבה נוספת. זה מסיבה נוספת. זה מסיבה נוספת. כי כשאת נותנת, את בעצם מתייחסת לזה ברצינות. את אומרת, אני רוצה את זה. זה כמו נגיד לדוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שאני יש לי פה מאחורה מלא אושר. יש לי כזה ארון עם אושר. עכשיו אני אומר, מי רוצה אושר? כך. אבל יש לי אושר מוגבל, נניח שהוא מוגבל. או שלא הוא מוגבל. ועכשיו אני לא יכול לתת אותו לכולם. למי ניתן אותו? למי שיותר רוצה. אבל בוא נניח שהאושר לא מוגבל. יכול להיות שאני רוצה להגביל, לא רוצה לתת לכולם, לא רוצה שכולם מאושרים. למי ניתן? למי שיותר רוצה. עכשיו, איך נדע מה אתה רוצה? איך נדע מי רוצה יותר? מי שמוכן לוותר. מי שמוכן לוותר על משהו תמורת הדבר. כי אם בן אדם אומר, לא רוצה לוותר, אז אתה אומר, לא רוצה לתת לך. זה כמו סוג של אהבה. אם אתה איך מדי אם אתה אוהב, ואם אתה מוכן לוותר, אתה לא מוכן לוותר, אז אתה לא אוהב. זאת אומרת, אלוהים, האושר, אומר לך, אני רוצה להיות חבר שלך. האושר בא אליך, אומר לך, אני רוצה להיות חבר שלך. עכשיו,